פה זה רמה ובשיסטה, ורמה שואל אותו, אדון קדוש, אמרת לא שפר לאדם, הגיע להארה בחסדו של איזה ישות. אם משיגים הכל על ידי מאמץ עצמי, מדוע לא יכול היה פרלדה הזה להגיע להארה ללא חסדו של אותו אל? אז ושיסטה עונה לו, כי הוא מדבר פה על מאמץ עצמי, כן? הוא מסביר את החשיבות של מאמץ עצמי. לכן, לא לעצור, לא להפסיק לעבוד, המנוחה היחידה זה כשאתם חווים את הדממה המוחלטת ואז ממקדים את תשומת הלב. כל השאר עבודה. כי מה שקורה, אין תגובתיות, רק יש הזדהות שם, ועדיין זה לא מספיק, זה להישאר באיזה רובד, זה לגעת ולא לגעת. ומה שקורה זה הכל נשאר עדיין כזרע, וזה רק עניין של זמן שזה הכל חוזר ומהזדהות והכל נראה אמיתי וזה לא מספיק. יש כיסא פה. אוקיי, אז פרלדה הזה הגיע לכל מה שהגיע באמצעות מאמץ עצמי ולא אחרת, או רמה. השקט שהוא העצמי והעצמי שהוא השקט. האדם מגיע לידיעה עצמית באמצעות חקירה עצמית אותה נטל על עצמו במאמץ עצמי. עוד פעם נחזור על זה. כן. האדם מגיע לידיעה עצמית, כן? באמצעות חקירה עצמית, אותה נטל על עצמו במאמץ עצמי. לעתים אותו מאמץ עצמי מתבטא כמסירות לשקט. מסירות לשקט זה כשהתודעה, כשהתשומת לב על השקט. נכון? מתי יש מסירות לשקט? כשהתשומת לב על השקט. כשאני נצמד למחשבה, אני מסור למחשבה, לא לשקט. כן? כשאני נצמד למחשבה וזה מתפתח לחלום, אני מסור לחלום. אני בכלל בשקט ולא כלום. זאת האמת בשבילי, החלום. כן? אז להיות מסור זה כשתשומת הלב בשקט. אז הוא דיבר מאמץ עצמי. אותו מאמץ מתבטא כמסירות לשקט. שהוא גם העצמי, וכך מגיע האדם להארה, כן? זה אומר הוא ממקד את תשומת הלב בשקט, מעגן את התודעה, והוא אומר, גם אם האדם מתפלל אל השקט במשך זמן רב, באמונה רבה, אין השקט מעניק הארה למי שאינו חכם ושאינו בעל ידיעה עצמית. כלומר, מי שלא חווה את עצמו כשקט, גם אם הוא יתפלל לחוות את השקט, זה לא יגלה את עצמו. זה לא מחייב שבלי חוכמה וראייה והבנה פנימית זה יתגלה. לכן האמצעי הטוב ביותר לידיעה עצמית הוא חקירה עצמית. חסד וגורמים אחרים כאלה הם אמצעים משניים. אם אתה סבור שהשקט יכול להיראות ללא מאמץ עצמי, מדוע אין הציפורים והחיות מרוממים בעזרתו? אז רק נחזור, בעצם הוא אומר, כל הגורמים האחרים הם משניים. חקירה עצמית היא הדבר, ויש עוד קטע שהוא מדבר חקירה עצמית, זה חקירה סביב אני, בעצם מי אני, כן? Okay?
יש שאלות לגבי זה? בהי, במה שאנחנו מדברים? הוא אומר, ושיסטה ממשיך, כדי לחצות את האוקיינוס האדיר של היסטוריה חוזרת ונשנית, סמסרה, חייב האדם למצוא מפלט בנצחי ובלא משתנה. או רמה, מי שהכרתו נחה בנצחי, רק הוא לבדו הטוב מבין האנשים, ומשום כך הוא שולט בעצמו לגמרו, לגמרי ושלם. הוא רואה שהנאה וכאב רודפים ומבטלים זה את זה, ובחוכמה הזו ישנה שליטה עצמית ושלווה. מי שאינו רואה זאת ישן בבית בוער. חקירה חייבת להיעשות על ידי בינה שתוארה, תודעה בהירה, כן? דיברנו על זה. מה זה תוארה? תואר. מי תיאר אותה? אני על ידי השאלות? הידע מתאר אותה, והחקירה מתארת אותה, נכון? כעסים, כל הכעסים, פחדים, תגובתיות, הזדהות, קנאה, דווקא, נקמה, כל הרצונות לביטחון, לנוחות, להנאה, להערכה, לאישור, לאהבה, כל אלה זה תודעה שהיא לא טהורה, היא לא נקייה. היא חייבת, יש לעשות ניקיון שם, לנקות את זה. בעצם כל האמונות הן לא נקיות. כל האמונות הן בכלל, לא שהן לא רק לא נקיות, הן כולן מושאלות וחיצוניות. אף אמונה לאף אדם היא לא מקורית. זאת אומרת שאם אני מבינה נכון, כל הרגשות אין להם מקום במקום הנקי? אין רגשות במקום, בתודעה טהורה. איזה רגשות? איזה רגשות? אני כועס כי יש לי אמונה שזה אמור להיות אחרת. איזה רגשות? אני שמעתי הרצאה של הרמח"ל, שהוא קצת מבין בדברים. לא יודע מי זה. אחד הגדולים שלנו. על הרמח"ל. של הרמח"ל, ההרצאה שלו, okay. זאת אומרת, הוא איננו, אבל... אז מה הוא אומר? הוא מדבר על בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, השמיים, זה שם, וזה כאילו הנשמה, הכל טהור. וכל מה שקשור לארץ, אנחנו צריכים לטהר את זה, לארגן את זה, כי זה בדיסהרמוניה. זה האגו. הדיסהרמוניה. כן, זה, מה זה הארץ? הארץ זה המחשבה אני שמזוהה עם הגוף הפיזי, נכון. זה הארץ. אבל מה שהוא עוד אומר, זה שלכל לכל ניואנס, כמו קנאה, כמו כעס, יש לזה מקום. אנחנו נולדנו שלמים, אבל לא מושלמים. אנחנו צריכים להביא את עצמנו למצב של להיות מושלמים. איך נביא את עצמנו? אם אנחנו נדע שאנחנו מתייחסים לבן זוג, מישהו שעומד מולנו, ואנחנו רואים אותו קופץ כי קרה משהו, אנחנו זוכרים שהוא אדם שלם, ועכשיו חלק אחד שלו יצא מהאיפוס. אבל כל החלקים צריכים להיות אצל הבן אדם. כדי למצוא את האיזון בסופו של דבר. אז איך זה מתיישב? לא יודע איך לעבוד עם זה.
אבל אמרת את אותו דבר בדיוק. כן, רק אני לא יודע לעבוד עם זה. זה טרמינולוגיה. זה לא לא מספיק חד. זה לחזור לשקט האינסופי. אני צריך לוותר על היעדר השלמות. כן. ואז מה שנשאר זה השלמות עצמה. כן? נכון. עכשיו, יש לזה מקום לוותר על היעדר השלמות, ומה שנשאר זה השלמות עצמה. אוקיי? כל העבודה זה, אם יש כעס, ברור שיש לו מקום, כי עדיין אני מזוהה עם איזה רעיון שאני מאמין שהוא אמיתי. עכשיו אני אחקור את הרעיון הזה, ככל שאני אראה שהוא לא אמיתי, לא יהיה יותר את הכעס. אז זה לא, ואז הוא לא קיים בכלל. לאדם מואר אין כעסים? הוא לא כועס אף פעם? איך יכול לכעוס? עולה בו כעס? עולה בו כעס? סתם כעס יכול להיות קיים ככה בלי כלום? בלי איזה אמונה? שמשהו אמור להיות אחרת? בלי שעוד יש כעס בתוכו? כי אם עולה בו כעס אז הוא גם יהיה אגרסיבי. ואדם נאור לא יכול להיות שהוא יהיה אגרסיבי. כי זה אומר שיש אני, שישות נפרדת, מזוהה, שעדיין כועס, ורגש תמיד זה כתוצאה מאמונה. איך זה יכול להיות שהוא יכעס? רק אם יש שם משהו שעדיין הוא לא חקר. לא יכול להיות. אם הוא כועס, תסתכלי על עצמך, אני מסתכל בתוכי, אני כועס רק בגלל שאני מזוהה מחשבה ומאמין שהיא אמיתית. רק. אם מחשבה מופיעה ואני אפילו לא מאמין שהיא אמיתי, אפילו לא יכול לעלות כעס. לא יכול. ואם אין כעס בתוכי, איך זה יעלה? מה יעלה שם? לא נראה לי שרמן הכעס. לא נראה לי שקייטי כועסת. ואם היא כועסת, זה בגלל שהיא מזוהה עם מחשבה והיא מאמינה שהיא אמיתית באותו רגע. וזה אומר, זה ההזדמנות שלה עכשיו גם לחקור את זה. שם העבודה שלה לא נגמרה, או של כל אחד זה. קייטי היא דוגמה. ומישהי שעושה רושם, לא מפסיקה לעשות עבודה. כי בעצם פה הוא אמר, חקירה חייבת לעשות על ידי בינה שתוארה באמצעות לימוד מדויק של ידע, כתבי קודש. שבעצם הבדלה. ואם אני חוזר לקייטי, אני חושב זה היה איפשהו בשוויץ שנסענו לוויקנד לראות, אז היה בעולם כלב, היא נכנסה לעולם והוא נבח ושאלה, is it true? Is it true? כל פעם שהוא נבח. על הנביחה היא שאלה אם זאת האמת. מה זה אומר? זה אומר בכלל שעל הרישום הזה הוא אמיתי. בדיוק מה שהוא אמר. הוא אמר, מה שאתה חושב שהחושים מטעתים אותך וחושב שהעולם הוא אמיתי, היא שאלה אפילו על זה, האם זאת האמת. זה לא כי הנביחה באותו רגע הייתה עלולה להרגיז אותה? להפריע? לא. היא נכנסה לעולם, היא לא... היא באה לתת שואו באותו רגע, לא חושב ש... אני לא יכול לדעת, בגלל זה אני לא יודע, אני לא יכול לדעת מה קרה לה, רק דבר אחד אני זיהיתי, היא גם שאלה את זה, זה הכל. היא העלתה את השאלה, האם זאת האמת? אני לא חשבתי לשאול האם זאת האמת, בתוכי לא התעוררה השאלה הזאת. אז מה זה אומר? שזה יכול מאוד להיות, שכל דבר שנתפס נחקר, כל מחשבה שמופיעה נחקרת, וכשאין מחשבה נחים בעצמי. ועל זה אנחנו בעצם היום מדברים, ובימים האחרונים זה או לחקור או חווים שקט מעוגנים שם. זהו, זה הניואנס. לא להיות רק, אוקיי, אני לא מגיב עכשיו ואני אחד עם מה שקורה. כי יכול מאוד להיות שאתה מאמין שזה אמיתי, שזה באמת קורה. שזה שלב של הנאה. שבעצם אין קונפליקט. כן, שזה שלב של הנאה. כן. היעדר כסדר. כן.
לגבי חקירה זה כמו בעצם להציף את איזשהו עניין שיש לך. נגיד, מדברת על כעס, כן? אם עולה כעס בישיבה, אז אתה אומר בעצם לחקור את זה. למה לא כאילו להרגיש את זה גופנית? הרגשת, ברגע שזה עלה, את מזהה את זה? כן, למה לא לתת לזה יותר עוצמה גופנית? מה, לצעוק את זה? לצעוק, להכות. זה בסדר, זה גם דרך. כי מניסיון שלי זה אותי משחרר יותר, השאלה אם זה לא תוקע את האנרגיה כמו שאתה אומר. כי גם שמעתי וראיתי, הרד הזה שוב פורק את הכעסים שיש בפנים, ואתה אמרת לי לעצור. ואז מה קרה? זה דחף מבפנים, במקום רק שזה, רציתי שזה ידחוף את זה מבפנים, לא רק יצא החוצה. לא אחד יותר טוב מהשני, רק מה שקורה, ההרגל הוא, כשיש משהו טעון, אני מחפש, אני קורא לזה להקיא את זה. פורקן. כן? מה זה אומר? קורה לי איזה אירוע, אני עצבני, אני חייב לדבר עם מישהו על זה. או חייב לדבר מול הבן אדם. אתה מעצים את זה. פה אני ממשיך להחיות את זה. זה ההרגל הוא להקיא את זה. זה בסדר. רק אני יכול, מספיק שאני אזהה את זה, את התחושה, אם יש את היכולת ללכת לראות איזה אמונה גרמה לזה. אז עכשיו, אני דיברתי, אנחנו עוזבים את, דיברתי על הרגש, ובפיזיק קומה ראשונה. המחשבות והאמונות קומה שנייה. ברגע שזיהיתם רגש קומה ראשונה, אתם בקומה הזאת, עכשיו תעלו לקומה השנייה, תעזבו את הקומה הראשונה. אז למה נשאר שם כאבוש? אז למה נשאר שם כאבוש? אני לא יודע, רק יכול להיות שזה המתנה בשבילך לראות את כל המחשבות והפחדים שיש לך סביב הדבר הזה. זאת אומרת שעדיף שאני אשאר בשקט ולא יצעק או יקיא או אני לא יודע. לא יודע מה עדיף. אני לא יודע מה עדיף לאותו אדם באותו רגע, כן? יכול להיות שהוא צריך לצעוק ואז אני יודד אותו לצעוק ולהוציא את זה. רק זה בגלל שהוא כרגע צריך לבטא את זה, רק הוא יצטרך לראות איזה מחשבות. הרי אם אני יוציא את הכעסים ועדיין אני מזוהה עם המחשבות, זה ימשיך ליצור לי עוד פעם תסכולים וכעסים. לא הלכתי לסיבה, לא ראיתי שהמחשבה מלכתחילה היא לא אמיתית, שאני רק בחלום. כי אפשר לעבוד עם הרגש, יש ממש אנשים וקורסים שהם עובדים על הרגש, כל שבוע, פעמיים בשבוע באים, ומה? מקיים איזה את כל ה... מרגישים טוב, ככה הם שנים ממשיכים לעבוד על הרגש. זה לא קורה, לא סתם. זה רק רליף. עכשיו, במשך היום חוזרים, מזדהים, מאמינים שהמחשבות הן אמיתיות, עדיין נוצרים כעסים, תסכולים, חוזרים, מקיים את זה, הולכים הביתה, וככה. לא להכיר את זה על מישהו. לא להכיר את זה באמצע על קרית או משהו, אבל זה אותו דבר. אז לא שולל את זה, לפעמים זה מה שנדרש. כן, אני עושה את זה 20 שנה, זה גם משהו שלמדתי, עכשיו זה... סותר את כל מה שאני... לא סותר. זה אומר, אוקיי, עשית את זה והיית בקומה הראשונה. אז אני מזמין אותך. אז באמת עשה רילית, אחרי שעשיתי את זה. עשיתי עבודה ספציפית שעה. רק תראי שעדיין זה יש שם, הכל זה נמצא. נכון. זה אומר, נשאר בקומה הראשונה. אז אני אומר, אוקיי, תזהי את זה. וזה רק יעורר אותך לעלות לקומה השנייה. זה רק שעון מעורר. זה רק טלפון שאומר לך, היי, אני לקוד בתוך איזה אמונה, אני מזדהה עם איזה מחשבה, בואי נלך ונחקור אותה. הבנתי, אני מרגיש, לא מפחד להרגיש את זה. לא מפחד לבטא את התחושה הפיזית. זה לא הסיבה, זה התוצאה. בואי נלך לסיבה, והיא במחשבה. אז אני אומר, אני לא מפחד להרגיש את זה.
בסדר? זה רק 20 שנה, יש לך עוד מלא שנים לעשות משהו אחר. מה זה 20 שנה? וכשעובדים עם המחשבות, ההתרה היא הרבה יותר מהירה, כי את עובדת עם משהו מופשט פתאום. הגשמי תמיד הוא יותר איטי, הוא מאחר, נכון? יש מחשבה, אחרי זה קמים, פעולה. לוקח לזה. וגם אחרי שיש, וכשיש רגש, כשעוברים או עוזבים את הקומה הראשונה, ועולים לקומה השנייה, ועובדים עם המחשבה, עדיין יש, לוקח רגע עד שהקומה הראשונה שם נרגע. כן? אל תגידו, אני עובד עם המחשבה, עדיין הקומה הראשונה יש שם בלגן. כי הוונטילנטור ממשיך להסתובב גם כשמחבים את החשמל. כוח האנרציה. נכון. כי זה גשמי כבר. לפחות כשאנחנו תופסים גשמי ומופשט. רק כשעובדים מספיק עם המחשבות ועובדים במופשט, זה עושה גם נתק הרי מהחושים, ואתה בכלל לא שם לב יותר לתחושה. עזבת אותה, עלית, ואז אתה מתחיל לחוות באמת הקלה אמיתית של כלילות, כי מה זה אומר? אין גוף. Okay? רגש תמיד זה גשמי, גשמי זה גשם, גשם זה כבד יותר, מאשר אוויר, חלל. אז כשעובדים עם המחשבות, זה כבר אוויר, ואם נהיה יותר מדויקים, כשעובדים עם המחשבות זה חלל. כי המחשבות יוצרות זמן וחלל. אז המחשבות הן חלל, כי המחשבות לא נתפסות דרך חמשת החושים, נכון? מה זה מופשט? מופשט זה מחשבה שלא נתפסת דרך חמשת החושים. מה זה גשמי? חפץ שנתפס דרך אחד או חמשת החושים. כשאנחנו עובדים עם המחשבות, אנחנו עובדים בחלל, עם החלל, עם המופשט. אי אפשר לתפוס עם חמשת החושים את היסוד של החלל. כי הוא הולך בהקפלה עם המחשבות. עם חמשת החושים אנחנו יכולים לתפוס את ארבעה יסודות הנותרים. אוויר, אש, מים ואדמה. חלל אנחנו לא יכולים לא לשמוע, לא לגעת, לא לראות, לא להריח ולא לטעום. אין לנו יכולת לראות או לחוש חלל. רק מה? החלל הוא הכי חשוב וזה מה שאנחנו משתמשים הכי הרבה ואנחנו בכלל לא מודעים אליו דרך חמשת החושים. ולכן אנחנו גם לא מתפקסים עליו. בבית הזה אנחנו משתמשים בחלל. בקוס אנחנו משתמשים בחלל. ברכב, בשביל שיקח אותנו, אנחנו משתמשים, יושבים בתוך החלל של הרכב. אנחנו משתמשים בחלל, הוא הכי חשוב, ואנחנו בכלל לא מודעים אליו דרך חמשת החושים, כי הוא מופשט. זה אומר, הדבר הכי חשוב זה להתחיל להיות מודע ולעבוד עם המחשבות. אנחנו לא תופסים אותו דרך חמשת החושים, אז אנחנו לא מתייחסים למחשבות כל כך, ולא נותנים להם חשיבות, כי אנחנו מתייחסים יותר לאובייקטים שנתפסים דרך חמשת החושים. ואנחנו מאמינים שהאובייקטים הם יותר אמיתיים, ולכן כשיש הרבה רגשות, קשה לאנשים לעבוד עם המחשבות, כי הם אומרים, הרגש הוא יותר אמיתי, אני צריך לעבוד עם הגוף. אז אני אומר להם, בסדר, לכו תעבדו עם הגוף, שימאס לכם לעבוד עם הרגשות. אתם אולי תהיו מוכנים לעבוד עם המחשבות. כי אנשים אומרים לי, העבודה עם המחשבות, זה רק מנטלי, זה לא מספיק ממשי. כי הם יותר מדי מזוהים עם הגוף ועם הרגש, זה מושך אותם למטה לגשמי. הם לא יכולים לעבוד עם המופשט. זה יותר מדי חמקמק להם. לכן הכי קל לאנשים, תראו, כשאנחנו אפילו אם נחזור אחורה בדמיון שלא קיים, למה יוגה, כשעבדנו עם הנשימה, כשבאתי, חזרתי בדמיון ממקסיקו, ועבדנו עם הנשימה ולא לזוז, היו יותר אנשים. ואם זה היה ממשיך, זה היה הולך וגודל. כשהתחלתי לשלטף ידע, האנשים פשוט נעלמו. כי זה פתאום מופשט. זה היה משהו אחר, כן. מופשט.
לא, עם הנשימה, גם אם אני בדיכאון, זה עזר להם. גם עם חרדות, זה עזר להם. להיות ללא תנועה ולהתבונן, זה היה מוחשי, פיזי, כאב, קשה, רק אמיתי. פתאום מופשט? מה המחשבה כשהיא לא מוכנה? מה היא אומרת? פילוסופיה. אינטלקטואלי. ואיפה כל ההזדהות וכל העולם הזה? זה לא פילוסופיה? זה דמיוני לחלוטין, התודעה מדמיינת את זה. אז בסדר, זה שלבים בתודעה, כן? כיתה א', כיתה ב', כיתה ג'. רק אם אנחנו מדברים על, על, על הממשי, יש לעבוד עם האשליה. לכן גם הרגש הוא לא אמיתי, גם אם הוא נראה לגמרי אמיתי. כי הרי רגש הוא נתפס במחשבה. בלי מחשבה, מה זה? בלי מחשבה היא שונה. חלה, היא מופשטת. נכון. אבל היא קודמת. היא הסיבה, נכון? רגש תמיד זה... אם אני אסתכל סיבה ותוצאה, מחשבה היא הסיבה, רגש היא התוצאה. כשיש רגש, המחשבה נכבד. אני לא רואה מה הסיבה, מה גרם לי לרגש. אני לא רואה. כן, כי ה... זה מכסה את זה. לכן הרבה פעמים כשיש רגש, קודם כל משתחרר הרגש, אחרי זה התמונות המנטליות והאמונות שהיו מתחת. הרבה פעמים הרגש קודם עולה, אנשים בוכים, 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 פתאום עולה להם תמונות, לא שהם חשבו, שהיו לקודות שם. והתמונות האלה יצרו את הרגש, עכשיו בדרך של השחרור, מה השתחרר קודם? רגש, ואחרי זה תמונות. ולא רק שהרגש יכול להתבטא, להתבטא ככה שהגוף כולו מפרקס, כולו ואיבוד שליטה של הגוף, ואחרי זה, או במהלך, מתחילות לצאת תמונות. רגע, זה לא פשוט למחשבה? לא, אין רע, רק פה זה קורה ללא שליטה. זה לא אני עכשיו לוקח פעולה, זה האנרגיה שהייתה כל כך חזקה שהיא דוחפת, היא לא שואלת אותך. זה מחלות. בא לך להשתחרר או לא. בא לך לשחרר את זה או לא, היא לא שואלת. רגע, רגש הוא פרשנות למחשבה. רגש הוא דמיוני בכלל. אבל זה ביטוי של המחשבה, תוצאה. אוקיי, בוא נעשה סדר. רגש. זה תגובה פיזית למחשבה שנראית אמיתית. מכיוון שאין מחשבה אמיתית, לא יכול להיות שיהיה רגש אמיתי רבותן. כשמישהו חווה את הרגש כאמיתי, להגיד לו שזה לא אמיתי, זה כמו להגיד לו, לך. רגש זה תגובה פיזית למחשבה שהיא לא אמיתית, ואם המחשבה היא לא אמיתית והיא הסיבה לרגש, איך יכול להיות רגש אמיתי? זה עוד לא ברור לי. רק בגלל שאני מאמין שאני גוף פיזי. לא? תסתכלו על זה. מחשבה שהיא לא אמיתית יוצרת משהו שהוא יכול להיות אמיתי? לא יכול להיות. יכולה רק ליצור עוד אשליה. לכן רגש, כל הרגשות, כולם, איך שלא תיקחו אותם, הם אשליה. איך תגיד את זה למישהו שהוא מזוהה עם הרגש? מחשבה. היא יחתוך לך את הראש. זה מזכיר לי. זה מזכיר לי. הוא פיזי, אז אתה גוף גם. וככל שרואים את זה, גם מפסיקים לתת כל כך משמעות לרגש וכוח, ואז אפשר לעבוד עם האשליה. אחרת, זה מושך למטה. מחשבה שמאמינים שהיא אמיתית. מכיוון שכל מחשבה היא לא אמיתית, כל השאר שפולו, שעוקב אחרי זה, לא יכול להיות אמיתי. כשילד קבל מכה והוא בוכה, הבכי בעצם כמו פורק את הכאב שנוצר, ואז הוא נוצר... לפעמים.
עכשיו אם אומרים לו, תפסיק לבכות, תפסיק לבכות, תפסיק לבכות, אז כואב לו, אבל גם לא בוכה, כי הוא חושב שזה לא בסדר. אז יוצר, נוצר בו קונפליקט. בגלל שהוא מזוהה כישות נפרדת וגוף פיזי, ברגע שהוא מקבל את המכה, הוא חווה שזה הוא הגוף, ולכן הדבר הכי טבעי זה שהוא יבכה, כי הוא זה שחווה הנאה וכאב. כן, זאת ההזדהות. זה טבעי. ולעודד אותו, לחוות את מה שהוא חווה. הוא לא יכול לעשות את הקפיצה הזאת. הוא מאמין שהוא גוף פיזי. מה, הוא... זה לא טבעי. מה? זה לא טבעי לחשוב ככה. בסדר, זה נראה לרוב האנשים טבעי. זה המצב של בורות, שכחה. בסדר. רק הילד, אלא אם הוא מוכן לבשל, יהיו סיפורים ומקרים שילדים ל-5 יתעוררו למי שהם, וזהו. רק הם עשו כבר את העבודה לפני. משהו היה טריגר והתעוררו. אם זה לא קורה לילד, אז יש לו לעבור את מה שהוא צריך לעבור. אנחנו לא יודעים. יכול להיות שילד פתאום יתחיל לחקור את המחשבות, והוא יראה שכל מחשבה היא לא אמיתית, והוא יבין בכלל שאין מחשבה אמיתית, ושבכלל הוא יחווה שהוא... זה מישהו. וזהו, ואז הוא יקבל מכה, והוא בכלל יבחן מי בכלל מקבל מכה, בכלל זה לא מישהו. ואז ישלחו אותו לטיפול, ואז יתנו לי. יגידו לו, אתה טועה, אתה צריך להאמין שהמחשבות הן אמיתיות. לא, יגידו לו. אתה גוף, אתה צריך להתפתח, אתה צריך לממש את עצמך, שיהיו לך רצונות, תגשים את עצמך, שיהיה לך קריירה, שיהיה לך משפחה ויהיה לך ילדים. אז אתה תהיה... ואז תתחיל לחזור אחורה. אתה עשי הרושה. לא. לא, תחזור אחורה ותראה שהכל שטויות. איזה לחזור? מי שאומר את הדברים האלה בכלל לא מבין שיש לחזור, להחזיר את התודעה חזרה לעצמך. הוא מאמין שהעולם הוא אמיתי. אז בואו נשב קצת. הפסקה, רגע, מה נשב? אני כן, משהו מחוץ, רגע. אני צריכה לקום. כן, אני... אסור בשביל.